5 הסודות של מדריכות הורים, סוד חמישי ואחרון, על ילדים אי אפשר לעבוד, הם מרגישים אתכם. אתם יכולים לחייך, לדבר נעים, אבל אם אתם מבפנים מתפוצצים, הילד שלכם מרגיש את זה. כשיש סוד בבית, או שקרה משהו רע, הילד יודע שמשהו לא בסדר. ילדים לא מגיבים רק למילים, הם מגיבים לאנרגיה, הם מרגישים אנרגיה, הם אלופים בלהבחין ולפרש הבעות פנים, טונים של דיבור, והם מזהים כשאתם אמיתיים וכשאתם לא. לדוגמה, הילד עושה סצנה ליד כולם, את מנסה לנהל את הדרמה בקול, אבל מבפנים את רותחת, את מתביישת, את מובכת. הוא מרגיש את הפער וזה מייצר לו פתח. אז מה כן? אומרים את האמת. אני מרגישה מוצפת עכשיו, או זה לא נעים לי שאתה מפריע לכולם בצעקות שלך. בוא נצא החוצה ונדבר, או ניקח רגע ואז נדבר. הוא לא צריך מסכה, הוא צריך אתכם נוכחים באמת. אותנטיות זה לא להגיד כל מה שאתם חושבים, זה להיות מחוברים למה שאתם מרגישים באמת, וזה יותר מכל טכניקה מייצר ביטחון אמיתי בבית ואצל הילדים שלכם, כי האותנטיות שלכם היא הכלי הכי חזק שלכם. אז אלו היו 5 הסודות של מדריכות הורים. אני מבטיחה לכם שהעבודה על הכלים האלה, פיתוח ושכלול שלהם, תביא בעקבותיה שינוי משמעותי ואהבה לבית שלכם. ואם אתם רוצים ייעוץ שמתאים בדיוק עבורכם, תכתבו לי ונצעד ביחד בשביל האהבה, ואל תשכחו ללכת, ליהנות מההורות.